שעלו מצרפת ומבשלות בהתנדבות מאות מנות ביום ללוחמים. בוקר טוב. ספרי, איך התחיל הרעיון הגדול הזה? אז בתחילת המלחמה, כל האנשים של הקהילה שלנו חיפשו איך ואיפה לעזור, להתנדב. ובגבעת שמואל יש מעון שפתח את המטבח שלו בתחילת המלחמה, כשהוא היה סגור. והתחלנו ללכת לשם כמה שעות, לעשות כריכים, אוכל, ואחרי הפתיחה של המעון, האמת שכולם היו עצובות ורצינו עוד לעזור, עוד לעשות, להכין אוכל, לעזור. לא ידענו איך אפשר. וחשבנו אולי להביא את זה למטבח שלי. דיברתי עם בעלי, הבנות שלי, אמא שלי, שהיא הייתה שפית בצרפת. עכשיו בפנסיה, אבל... נותנת טיפים. כן, לא, והיא השפית עכשיו אצלנו. וככה זה היה הרעיון. אם רואים את הברכה, את כל הדברים שאתן עושות. כן, והרעיון היה פה, וכמה ימים אחרי זה, שדיברנו על זה, יש חברה ששלחה בקבוצת וואטסאפ של הקהילה, איפה אפשר למצוא 80 מנות חמות לבן דוד שלי והגדוד שלו שהם בעוטף. ואמרנו, יאללה, נתחיל ככה. והתקשרתי לגיסתי, קרול, ולאמא שלי, והתחלנו באותו יום. גיסתי הלכה לקניות, ואמא הגיעה. מתוך כוח המציאות זה הסתדר, נכון? בתוך הדברים, בתוך הצבע. רגע, שנייה, אנחנו עוצר אותך, כי יש עוד פעם צבע אדום, אזעקה בעוטף עזה. מי שנמצא בעוטף, איך נראה את המקומות, אנחנו גם בניר עוז. וכולי, נא להיכנס למרחב המוגן. זהו, סליחה שהפסקתי אותך. אם יהיו עוד אזעקות, נודיע, בבקשה. וזהו, התחלנו עם הגדוד הזה, שבניר עוז. כן, לא סתם. כן, לא סתם. והתחלנו באותו יום, מצאנו שליח. עשינו אוכל הכי טעים שאפשר, והתחלנו כל יום. המטבח הצרפתי הוא מטבח מעולה, צריך להגיד. כן, לא, האמת שזה יותר... הכי טוב שיש. שזה יותר אוכל ספרדי, כי אנחנו טוניסאיות מהמקור. ואנחנו עושים את זה עם הלב, עם כל הלב, כולם רוצות לבוא. יש הרבה סבתות שמגיעות כל יום שאנחנו פותחות. אנחנו עושים את זה 3-4 פעמים בשבוע. וואו, זה המון. כן. איך מגיעים עליכם? כאילו פתאום אתם מקבלים פנייה מחברים, משפחה? כן, כל יום יש לי פניות מכל מיני אנשים ששמעו על היוזמה הזאת, ויש לי 80, 150, וכל יום בערך אנחנו עושות ל-200, ולהכנות לשבת, אנחנו מבשלות ביום חמישי, ל-500. וואו. כל יום חמישי. אני רציתי לשאול אותך, את יודעת, גם אני מבשלת קצת לשבט הקטן שלי, איך עושים את הטרנספורמציה הזאת לכמויות המטורפות, גם הכלים, צריך סירים אחרים, צריך זה, איך זה עובד? יש לנו סירים ענקים, שהיה לנו 2 בבית הכנסת שלנו, שלא השתמשנו כמעט, וקנינו עוד ועוד כלים, והכי חשוב זה הנשים שמגיעות. אנחנו 20 כל יום, אז עם 20 כולם חותכות ועושות ומבשלות, וכשאין הרבה קיריים, כי זה הבעיה שלנו, כן, תמיד זה הבעיה, הקיריים. אנחנו מסיימות להכין, והן לוקחות הביתה מבשלות. כן. מבשלות. אני מניחה שאתה חוב מתוכה בצרפת בטח, נכון? כן. איך היהודים בצרפת מרגישים? הם מרגישים רע, האמת. קשה להם להיות רחוק. אז שיבואו. כן, הם רוצים לבוא, אבל הכל העניין של פרנסה לרוב. כי לכולם הלב פה, והם רוצים גם לעזור ולתחום, וכמעט כל התחומות שלנו, כי יש לנו תקציב של 10,000 שקלים כל שבוע. וואו. אז כמעט הכל מגיע מצרפת. גם מפה, אבל הם רוצים, הם לא יודעים איך לעזור, וזה הדרך שלהם.
טוב, מה שאתם עושות זה אקסטראורדינר, זה... מה התגובות, התגובות? התגובות, כן, מקבלים כל יום סרטונים מה... חיילים. כן, מהחיילים, והם מזמינים עוד. תואמים קצת לראות איך האוכל, איזה נדעת, אני לא יודעת, איך הם טעים, לא טעים, מה צריך לשנות, מה צריך לשפר. כן, הם מזמינים עוד, אז... אז זה כנראה טעים. אז זה אומר שזה טעים. כן, זה ממש טעים. וואי, זה נראה מקסים, באמת שער כוח גדול, איך אתם ככה כולכן על זה. באמת יפה מאוד. זה הקציצות. קציצות זה טוב. מרסי בוקו. תודה. תודה רבה. תודה רבה שבאת.